טבלה מעניינת שחיפשנו אחרי שראינו את הידיעות על המטוס המסרי שהתרסק, שעכשיו כתוב כי נמצאו שרידי המטוס המסרי שהתרסק, מתחזק את הערכה כי מדובר בטרור. כן, מה שחיפשנו, אם יש איזה רמז, יש להדגיש באמת כמה פעמים ראינו שמה שמופיע בטבלאות זה דברים שמפורסמים שמדברים עליהם, ולא תמיד אולי המציאות. בכל זאת מעניין מה שמצאנו, אולי זה כן מרמז על מציאות. כן, מה שחיפשנו זה את הפגישה הטובה של המטוס המצרי, כמה שזה לא יופיע במשפט אחד, הרבה אותיות. גם חיפשנו בספר דברים שבדרך כלל הוא הספר שכנגד האלף הזה, והרבה רמזים נמצאים בו, כפי שאומר הגאון מווילנה. אם כן, ראינו פה את התאריך, ה-HW, בשנה, וגם ראינו תאריך מעניין שזה UDR, שזה בעצם, אפשר אפילו להגיד כמה שעות לפני ש... המטוס התרסק, יכול להיות שיתכן שזה מרמז, מתי שמו את הפצצה, אם שמו את הפצצה. בכל מה שמעניין זה שמופיע פה הטרור, מופיע פה טרור, מעניין טרור, גם בעברית חבלה, אבל הכי מעניין זה משמעותי אולי שזה דש מינימלי בכל התורה כולה, לא יומן, דש מופיע פה בכל התורה כולה, וכמובן המלך שמדברים על אומה אכזרית ביותר, כידוע, חופר ראשים כמו שהמלך, ידוע מולק ראש, זה אחד הרמזים של שמו, המלק. מה שמעניין זה, מדברים, אולי זו הייתה פצצה, אולי מופיעה פה פצצה, ואולי זה המתאבד, המתאבד גם מופיע. כל מה שמעניין זה, כפי שאמרנו, ההופעה הזאת שיש בהם את השנה, וגם חודש ותאריך מאוד קרוב לזמן הזה, ומינימלי של דש, יכול להיות אולי באמת שמדברים על זה, זו הסיבה, אבל נראה, נחכה ונראה, אולי בכל זאת הטבלה הזאת מגלה משהו.